שבועות נהוג בכל עם ישראל ללמוד פרקי אבות. אנחנו קצת התעכבנו בנושא הזה, אבל אנחנו בעזרת השם, הרעיון של היום, של השיעור היום, זה יהיה בעזרת השם להריץ קצת משניות. להריץ משניות, להסביר מלמעלה ולהבין כמה שיותר את הדברים. מדובר פה בפרקי אבות, זה תנאים. תנאים וגם לפני התנאים, מסרים שהעבירו. וחז"ל אומרים, כל מקום שכתוב הוא היה אומר, אז הפשט זה שזה לא רק הוא היה אומר, הוא היה חי ככה כל הזמן. אז אם אנחנו ראינו שרבן שמעון בן גמליאל הוא היה אומר כך וכך, זה אומר שכאילו זה היה פתגם חייו לצורך העניין. אז אנחנו נעמיק בזה קצת. נתחיל במשנה הראשונה, כתוב משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, יהושע לזקנים, זקנים לנביאים, ונביאים מסרו לאנשי כנסת הגדולה וכו'. אז לפני שניכנס לחלק השני של המשנה, קודם כל נתחיל ונאמר שהכל, המילה הראשונה בפרקי אבות זה משה, שזה תורת משה, נכון? זה כאילו הבן אדם שהעביר לנו את התורה, וכמו שדיברנו בעבר, ויאמינו בהשם ומשה עבדו, שאמונה והקדוש ברוך הוא, זה מלווה גם באמונה במשה רבנו, שהוא זה שהיה נותן התורה, הוא היה נותן את התורה לעם ישראל, הוא היה הבן אדם היחיד בכל ההיסטוריה שהיה מוכן, הוא היה בדרגה מספיק גבוהה לעשות את העבודה הזאת בעצם, מידת הביטול שלו הייתה חזקה. ובאמת אנחנו נרחיב בזה עוד רגע, בגלל שזה נושא, תודה רבה, שיחזור על עצמו כמה פעמים בתוך אותו משנה. אז קודם כל, מעמד הר סיני, מעמד הר סיני, אם אתם זוכרים, דיברנו בעבר שביחס לשאר דתות זה המעמד שהוא הכי קשה להכחיש. הרי כל דת אחרת זה התחיל עם בן אדם שהיה לו איזה נבואה או משהו. עם ישראל, מי שמכר את התורה לצורך העניין, הוא היה צריך למכור שהתורה ניתנה ל-600,000 איש וכולם שמעו את הקדוש ברוך הוא מדבר. זה דבר שקשה מאוד להכחיש ולהמציא. אתה לא יכול לבוא לאומה ולהגיד להם, תשמעו, פעם הסבים והסבדות שלכם, בורא עולם בא ודיבר איתם, ועכשיו אתם צריכים לא לאכול את זה ולשמור שבת ולא לעבוד שנה שלמה, כל מיני חוקים, על פי דברים שאתה צריך לשכנע אותם שהיו. וזה שונה משאר דתות, שאצלהם זה רק אדם אחד בא ואומר, מוחמד אומר, בא אליו מלאך גבריאל, אומר לו, תשמע, אומר מוחמד לעם, אני קיבלתי נבואה. בסדר, מי שהוא יכול להכחיש אותו? הוא אומר שכך היה, אז אם מאמינים לו, מאמינים לו, אם לא, אז לא. אבל פה בא מנהיג, אומר להם, תשמעו, אלוקים דיבר איתכם. 600,000 מאיתכם ישבתם שם. ואם זה לא אתם, אז זה אומר שזה הסבים וסבתות שלכם. מישהו ייכנס לתוך הסוגיה הזאת ברובד הפילוסופי, יראה שזה מאוד קשה להמציא, בפרט בהיסטוריה שלנו, שהיא מאוד הדוקה, מקום ובן אדם שהיה יכול להמציא דבר כזה. אז זה אחד מההוכחות, מעמד הר סיני, החזקות ביותר לדת שלנו. השבוע היה לי שיחה עם איזה מי שהתקשרה להתגייר, בקשר עם יהודי כמה שנים, רצה להתגייר. אז היא דיברה על גיור רפורמי, דיברה על אולי קונסרבטיבי. אמרתי לה, תסתכלי, אנחנו פרקי אבות פותחים, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע. אנחנו פה מדברים על דת שהיא מסורת מדור לדור. לא איזה קאט של רפורמים שהתחילו איזה, פשוטו כמשמעו, רפורם, לקחת דבר ולהמציא דבר חדש ממנו. אנחנו פה מדברים על היהדות האורגינלית, האמיתית, והבינה את זה. ויאמר לזכותה, דיברנו איתה על זה שהיא צריכה לעזוב את החבר שלה היהודי ולתת לו לחיות לבד בתקופה הזאת. אז היא אמרה, בסדר. לא יודע אם זה בגלל סיבות אחרות, אבל בעיקרון זה דבר גדול. זה מראה על גיור אמיתי. לפעמים אישה שהיא מתגיירת, אז היא עושה את זה בגלל החבר, בשביל, אם רואים שזה באמת בא ממקום אמיתי, זה הרבה יותר יציב. לא רק שזה יציב, זה גם מסוכן אם זה לא כך. בגלל שאם עכשיו האישה מתגיירת בגלל איזה גורם חיצוני, עם הזמן זה יכול להתהפך על הבן אדם. הביא איתה ילדים, משפחה וכל מיני דברים, ואז פתאום החליטה, ויש הרבה סיפורים כאלו. אז פתחנו, משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע. עכשיו רציתי לדבר קצת על יהושע בן נון. משהו, אנחנו יודעים שיש נביא, ספר יהושע, אנחנו קיבלנו אותו כמנהיג הבא של עם ישראל, אבל צריך לדעת שברגע שהקדוש ברוך הוא בא למשה רבנו ואמר לו שיהושע היה המנהיג הבא, משה רבנו התפלא. הוא לא חשב שזה יהושע, יהושע היה בן אדם מאוד צנוע.
מאוד ענב ובטל, הוא היה אדם שמראה את עצמו. ומשה רבנו, כאילו, אותו אין בעיה, כאילו, הוא צדיק גמור, אבל דווקא הוא יהיה מנהיג. ויהושע בעצמו כתוב שהקדוש ברוך הוא היה צריך לזרז אותו, חזק אותו, חזק ואמץ. נכון, אמר לו להיות חזק ואמיץ, בגלל שיהושע בן נון הוא היה בן אדם שלא דמיין לעצמו שהוא יעשה תפקיד כזה. אז זה חז"ל מסבירים למה, בגלל זה דווקא הקדוש ברוך הוא בחר אותו, ובגלל זה משה רבנו נבחר. כלומר, זה דבר באמת שהוא סותר את התפיסה העולמית. התפיסה העולמית אומרת, אתה רוצה להיות מנהיג? לך תראה את עצמך, תהיה בן אדם שלא מתבטא לאף אחד, לא מתקפל לאף אחד, מראה את הגבורה שלך. משה רבנו קיבל תורה, מה היה צריך להיות כתוב? בסיני. מה כתוב? מסיני. למה? המדרש אומר, אנחנו מכירים את המדרש, שכתוב, היו ערים רצים ומדיינים אלו עם אלו. זה אומר, עליי התורה ניתנת, וזה אומר, עליי התורה ניתנת. תבור באה מבית אלים ובכרמל מאספמיה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, למה תרצדון ערים גבנונים ההר חמד אלוקים לשבתו, אף השם ישכון לנצח. תהילים סמכת. דיינו, הקדוש ברוך הוא אומר להרים האלו, אל תתעסקו, הר סיני זה ההר שנבחר. ומה הסיבה לכך? שהר סיני, הוא לא ראה בו עצמו, הוא ההר כביכול, שמדבר על ההר שמדבר, זה לא ההר עצמו, זה המלאך שממונה על ההר. הוא לא ראה שום סיבה שהוא ראוי וכדאי שהוא יהיה ההר הזה. אמר הקדוש ברוך הוא, דווקא את זה אני רוצה. אז זה משה רבנו קיבל תורה מסיני. מה זה מסיני? מבחינת סיני. כמו שסיני, כל עניינה זה היה ענווה. גם משה רבנו היה סמל הענווה, אפילו שהוא גדל 40 שנה בארמון של פרעה, ואפילו שאחר כך הוא קיבל כל כך הרבה חוכמה ב-40 שנה שהוא היה עם יתרו. ועכשיו הוא, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תהיה המנהיג הבא של עם ישראל, הוא אומר, לא, לא, אח שלי יהיה מנהיג, הוא לא רצה את התפקיד, הוא לא חיפש את זה. וכן ביהושע בן נון, אותו דבר, בחינת לבנה. מבחינת לבנה, אין לו אור מעצמו, הוא פשוט מה שהרב שלי אומר אני עושה. אמר הקדוש ברוך הוא, דווקא כאלו אני רוצה, שזה יהיה מנהיג שלי. בגלל שאתה מנהיג של הציבור, בתוך היהדות, המטרה זה להעביר את האור האלוקי. זה לא להעביר את עצמך, זה לא להגיד את דעתך. זה להעביר מה, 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 מה התורה אומרת, מה הקדוש ברוך הוא אומר. מנהיג כזה זה מנהיג אמיתי. אחר כך, זה מעניין, בגלל שתראו מה קרה. משה רבנו זה אדם אינדיבידואלי, אדם אחד. אחר כך יהושע, אדם אחד. יהושע לזקנים וזקנים לנביאים. נביאים מסרו על אנשי כנסת הגדולה. אז מה אנחנו רואים פה? שכבר לא היה מציאות של בן אדם אחד שיכול לקחת את התפקיד הזה. אחרי יהושע זה התפרץ, אנחנו רואים שזה בעצם התפרד לכל הזקנים, לנביאים, לאנשי כנסת הגדולה. יהושע זה כבר משתיים. לא, בגלל שהוא היה מנהיג לבד בדורו. משה מסר תורה, מסר ליהושע. משה קיבל מהשם יתברך, נכון? כן, משה קיבל מהשם יתברך. אז יהושע קיבל מהשם יתברך וממשה. כן, אבל מה שאני אומר שיהושע הוא היה מנהיג הדור בלבד. כלומר, הוא היה לו יכולות, הוא היה לו את הכלים בשביל להיות one man, לצורך העניין. בדיוק, ואחר כך הזקנים והנביאים וכו'. אז זה בחינת ירידת הדורות, ואנשי כנסת הגדולה, זה היה כאילו, אחרי הדור הזה כבר איבדנו את המסורת לסמיכה. כלומר, לצורך העניין, היום בימינו, אין רב שבאמת יש לו סמיכה. סמיכה זה כאילו סמיכה, זה רבנים אחרים נתנו לזה תעודה, הוא עבר מבחנים, הוא נבחן, אבל זה לא סמיכה שהייתה בזמנם. בזמנם אדם היה לו כוח באמת לשבת בסנהדרין ולעשות, זה סמיכה אמיתית שאתה מקבל מפי איש מפי איש, כמו שאנחנו רואים פה, אחרי אנשי כנסת הגדולה איבדנו את זה, איבדנו את הסמיכה. עכשיו, דבר שחשוב, אנחנו סוף כל סוף הגענו לאנשי כנסת הגדולה, מה אמרו? הם אמרו שלושה דברים, היו מתונים בדין והעמידו תלמידים הרבה ועשו סייג לתורה. פשט הדברים, הם נתנו סוג של הנחיות לרבנים של הדור הבא. הנחיות, דברים פשוטים, אם אתה דיין, תהיה מתון. אל תחשב, תפסוק על פי מה שנראה לך באותו רגע. יכול להיות שברגע אחד אתה תחשוב שהוא צדיק והוא רשע, אם תהיה מתון, תראה שזה יתהפך לך כמה פעמים בתוך המשפט. זה הדבר הראשון שאמרו. דבר שני, והעמידו תלמידים הרבה. יש אדם שאומר לעצמו, תשמע, אני מעדיף לקחת כמה תלמידים. קח כמה, אני אעבוד באיכות. אנחנו זכינו להיות אצל מרן הרב קניבסקי. זכר צדיק לברכה, הייתי עם ארגון נר לאלף, הם רצו לשאול אותו שאלה, האם למקד את עצמם באיכות, כאילו לקחת כמה יהודים לחזק אותם, או כמות? אז אמר להם הרב, פשטותו, אמר, תעשו גם את זה וגם את זה. כלומר, זה חשוב וזה חשוב. אמרו פה התנאים,
העמידו תלמידים הרבה. כלומר, לדעת שאתה צריך כמה שיותר חיצים לזרוק. אתה לא יודע איפה זה יקרה, מי יהיה התלמיד שיקדם לך את הפרויקט. ועשו סייג לתורה. עשו סייג לתורה, זה אומר שאף על פי שהתורה אמרה לך עכשיו לא לחלל שבת ונתן לך כל מיני חוקים, אמרו לרבנים, תוסיפו עליהם, תרחיקו את האנשים מהעבירה. אז זה על פי פשט הדברים. אבל בעיקרון, כל דבר שנאמר לכלל, נאמר גם כן לפרט. אז בעצם, מה זה להיות הוו מתונים בדין? כשמדברים אלינו, אומרים לנו, תהיה מתון בדין, מה הפשט? הפשט זה יש לכל, בתוך כל אדם סוג של בחינת דין. הוא עכשיו שופט אנשים, הוא עכשיו לפעמים כועס על אנשים. לפעמים זה נכון, לפעמים באמת אדם צריך להיות בדין, אין מה לעשות. רק הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדין, צירף את מידת הרחמים. אז גם אנחנו צריכים להיות גם לפעמים דין, דין זה גבולות. כל העניין של דין זה מסמל את הגבורה, גבורה זה גבולות. חסד זה זרימה. אדם שהוא רק חסד, זה קלקול. אז אדם צריך להיות לו האיזון. אבל לדעת שאם אתה משתמש בבחינת הדין, אז תהיה מתון בו. כלומר, החלטת לשפוט מישהו, החלטת להוציא מישהו מהעגול שלך, שמת לעצמך גבולות, תעשה את הכל במתינות. תעשה את הכל במחשבה. כל דבר שהוא בא בסוג של חיפזון, שהוא בחינת דין, זה מסוכן. גם לעניין הבית של האדם, אדם עכשיו כעס על הילד שלו, החליט שעכשיו צריך לצעוק עליו. אם הוא לא היה מתון, הוא עבר כבר לציווי הזה. כשציווי אומר לאדם, העצה, שתהיה מתון בדין. כלומר, תחשוב לפני שאתה עושה את הפעולה, אם אתה רואה שיש צורך, תעשה את זה בחוכמה. אחר כך כתוב, העמידו תלמידים הרבה ועשו סייג לתורה, שזה בעצם גם ההתנהלות של האדם ממול העולם. זה אומר שאתה צריך לצורך העניין למקד עצמך גם בכמות. אנחנו הרבה פעמים מדברים על מצוות באיכות, שזה דבר מאוד חשוב. אבל אדרבה, אדם שיעשה עוד ועוד ועוד ועוד, יכול להיות שדבר שהוא לא חשב שבאמת יקדם אותו כל כך, זה דווקא הדבר שיקדם אותו. לכן אומר הרב, לפעמים אנשים אומרים, נו, מה עכשיו? אני אראה איזה, לפעמים שולחים לך סרטון, 4 דקות, 3 דקות. אז אתה אומר, אני עכשיו אראה סרטון קצר כזה. דע לך, תראה עוד סרטון של 3 דקות, ועוד סרטון, ועוד סרטון. לא יודע, יכול להיות שבאחד מהם הקדוש ברוך הוא תמן לך איזה מסר רציני. לא לזלזל גם בעבודת השם בדברים קטנים, שהם עניין כמות. ועשו סייג לתורה, זה גם האדם צריך להכיר את עצמו, זו עבודה מאוד חשובה, לדעת איפה הוא נכשל. אם אדם רואה שהוא נכשל בדברים מסוימים, הוא רואה שכל פעם שהוא הולך למקומות, הוא נכשל בדברים שלא מתאימים לצורך העניין, אז החליט, במקום ללכת פה, אני אלך פה. אני אביא לכם דוגמה קלאסית, שעוד שהתחלתי להתחזק, חלק גדול מחיי, זה היה חיים של מסיבות, זה היה לי מאוד קשה להתנתק מזה. אז ראיתי שקשה לי להגיד לעצמי לא, מוצא שבת, טוב, שבת עצרתי, אבל מוצא שבת, אז מה החלטתי? שכל מוצא שבת אני אלך עם כמה חברים שגם הם מתחזקים, ונעשה משהו. נשתה כמה בירות, נלך, נעשה בורלינג, אפילו שזה לא הכי מעניין, אבל לכל הפחות נעביר את הערב בדבר שהוא נחמד, וזה היה סייג שלי. שככה אני לא יושב בבית ואוכל את עצמי, למה לא הלכתי למסיבה, הוא הלך למסיבה. זה היה התחלה טובה, ובאמת אדם שהוא חכם ורוצה להתעלות בדרך המלך, הוא צריך שיהיה לו כל מיני דברים כאלו. כל מיני דרכים, אדם, איך לנצל את היום שלו, להכניס את עצמו, להוציא את עצמו מהניסיון, לעשות דברים, לשבת עם כמה חבר'ה, יש אלו שגם בישיבה היו הרבה חברים שהיו אוהבים לשבת פעם בשבוע, יושבים בקבוק ערק עם נרגילה, בחורי ישיבה, אברכים אפילו, שהיו תמידי חיים עצומים, והם ידעו שזה מרענן אותי, זה מציל אותי מהיצרה. שהיצרה, אם אני יותר מדי דוחק את עצמי, לומד ומתקדם, ואני לא נותן לעצמי קצת זמן לנפש, אז אני מוצא, מקבל מרידה. אז הוא יודע איך אדם חכם יודע איך לנתב את עצמו, לברוח מהמרידה, ועד רבה, כל מה שהוא עושה נחשב לו כמצווה, כל עוד שהוא עושה את זה בתחום הרשות. אז סיימנו את המשנה הראשונה, מתקדמים למשנה השנייה. שמעון הצדיק, היה משערי כנסת הגדולה, אז אנחנו מגיעים לסוף תקופת שערי כנסת הגדולה, שמעון הצדיק. שמעון הצדיק שירת 40 שנה ככהן גדול, וכתוב על שמעון הצדיק שהוא נפגש עם אלכסנדר מקדון, היה שם באותו זמן קאט של יהודים שלא האמינו בתורה שבעל פה, והם הלשינו על עם ישראל הרבה, אמרו שהיהודים האלו, בית המקדש שלהם, זה מקום שהם מתפללים נגד המלכות של אלכסנדר מקדון, שבאותו זמן הוא היה שליט על כל העולם. אז ככה הם טענו, אז אלכסנדר מקדון בא להחריב את ירושלים.
להחליף את ירושלים, ופתאום יצא אליו שמעון הצדיק בבגדי כהונה. כהן גדול יוצא אליו. מה כתוב? בגמרא, אלכסנדר מקדון ראה אותו, השתחווה לפניו. הוא עם כל הצבא שלו יורד מהסוס, משתחווה לפני שמעון הצדיק, כהן גדול. אז אמרו לו התלמידים שלו, איך אתה משתחווה לאיזה יהודי מבוגר ככה? מה אמר להם? כל פעם שאני יוצא למלחמה, אני רואה את הפנים של אותו בן אדם, ואז אני יודע שאני הולך לנצח. איך אני לא אשתחווה לפניו? באמת, במפרשים כתוב שאריסטו, בדקתי את זה גם במקורות של, של ההיסטוריה, הוא היה המלמד, היה מורה, מורה דרך של אלכסנדר מקדון. והוא כן באיזשהו מקום האמין באחדות הבורא. הרי ידוע שבאותו זמן היה מושג פרתיאזם, מנותיאזם, הרבה מהרומאים והיוונים האמינו בכל מיני אלילים למיניהם. אז בעצם אריסטו לימד את אלכסנדר מקדון שיש אלוקים אחד. לאו דווקא שזה יהדות, בדקתי את זה גם בנושא הזה, יש מחלוקת מסוימת גם אצל הדעות שלהם, אבל ככה כתוב במפרשים שלנו, שאלכסנדר מקדון באיזשהו מקום, הוא כן היה נלחם מלחמות של השם. אף על פי שהמטרה שלו הייתה לא לשמה, אבל השם, בוא נגיד ככה באופן מסוים, אלוקים היה מול עיניו. ולכן הקדוש ברוך הוא נתן לו מתנה שהוא היה מקבל הדרכה מהצדיק שמעון הצדיק, בעצם היה כביכול מדריך אותו במלחמות. והוא השתחווה לפניו. יש הרבה סיפורים על שמעון הצדיק, אבל כתוב, הוא היה אומר, אמרנו בתחילת השיעור, הוא היה אומר, זה אמר, הוא היה חי על הדברים האלו. הוא האמין שאדם שרוצה להעמיד את העולם צריך שלושה דברים. תורה, עבודה, גמילות חסדים. תורה, עבודה, גמילות חסדים. אז אם אנחנו נסתכל על הדברים בלי להיכנס לדברי חז"ל, תורה זה חוכמה. העולם, אנחנו בני אדם צריכים להתעסק בחוכמה. עבודה, כפשוטו, צריך גם לפתח את העולם ברובד של הקריירה של האדם. גמילות חסדים זה לעשות עשייה למען הזולת. זאת אומרת שהעולם עומד על שלושת הדברים האלו. אבל זה ברובד הגשמי. ברובד הרוחני של הדברים, ידוע, אומר ריש לקיש מסכת שבת, לגבי, ידוע שסיוון, ו' בסיוון, יום השישי של חודש סיוון, זה חג השבועות. חג השבועות זה חג מתן תורה. כתוב שויהי ערב, ויהי בוקר, יום השישי. בכל שאר הימים לא כתוב ה. ויהי ערב, ויהי בוקר, יום שני, יום שלישי. מה זה השישי? ריש לקיש מסביר, הרי ביום השישי הקדוש ברוך הוא, סיים את הבריאה. הוא סיים את הבריאה ועכשיו הוא התנה עם הבריאה שאם יום השישי, איזה יום השישי? יום השישי המיוחד, שאתה אומר ה, אז אתה מתכוון ליום מסוים. השישי דיינו ו' בסיוון. אמר הקדוש ברוך הוא לבריאה, אני נותן לכם עד ו' בסיוון שנת 2448 לבריאת העולם, אם עם ישראל יקבלו את התורה, העולם ימשיך להתקיים. אם לא, מחזיר את הכל לתוהו ובוהו. אז בעצם, אנחנו כולנו מכירים את הסיפור על הגאון מווילנה, שיום אחד הגיע תלמיד בן 14 לשיעור שלו, והוא עמד בשבילו. גדול הדור. היה גדול כראשונים, אפילו שהוא חי לפני 400 שנה, הוא היה כמו הרבנים שחיו לפני 1,000 שנה. עומד ממול ילד בן 14, הגאון מווילנה. אז שאלו אותו, כבוד הרב, מה איך אתה קם ממול הילד? הוא אמר, תדעו לכם, אתמול בלילה, הקדוש ברוך הוא גלגל לו זכות עצומה. היה רגע, כמה דקות, שלא היה תורה בעולם. וזו הייתה סכנה גדולה לכל המציאות כולה. הילד הזה קם באמצע הלילה, תשאלו אותו מה הוא עשה. הלכו לילד, שאלו אותו, הוא אמר, כן, אתמול בערב קמתי, לא הייתי יכול להירדם. נטלתי ידיים, אמרתי ברכות התורה, אמרתי, אני אשב ונלמד איזה חצי שעה-שעה. חזרתי לישון. אמר הגאון מווילנה, באותו רגע הוא היה הבן אדם היחיד בעולם שעסק בתורה. וזה בגמרא ובזוהר, בכל המקומות מובא שעסק התורה מחזיק את העולם. אז זה העמוד הראשון. העבודה בזמן שבית המקדש היה קיים זה הקורבנות, כן, עבודת הכהנים. היום זה עבודה שבלב, זה תפילות. אז זה תורה והתפילות. התפילות שלנו והגמילות חסדים. העולם חסד ייבנה. כתוב בזוהר הקדוש שהעולם נבנה על ידי הגמילות חסדים. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שהעולם הגשמי הזה שאנחנו חיים בו, הגנרטור שלו זה תורה, זה תפילות ומעשים טובים. זה מה שגילה לנו בעומק פה שמעון הצדיק. שבעצם שאנחנו מכניסים אינפוט לבריאה
של לימוד תורה, של תפילה, של איזה מעשה טוב שעשינו עם מישהו ועלה, הגמרא במסכת סוכה אומרת שלקיים גמילות חסדים זה לא קל. תהיינו לומר שזה מצווה שקשה לבצע אותה. למה? כשאני רוצה להטיב עם מישהו, על פי רוב אני נותן לו מה שבא לי לתת לו. אני חושב, בא לי לככה, בא לי ככה. זה לא גמילות חסדים. גמילות חסדים זה אומר שאני יוצא מעצמי, מסתכל על בן אדם באמת, ובודק מה הוא צריך. מה הוא צריך. הרבה פעמים אנשים נוטים, לכן בשלום בית זה יסוד מאוד מאוד מרכזי. הגבר נותן לאישה מה שהוא בא לו לתת. בא לקנות לה מתנה, טבעת, רכב, לא משנה מה, קונה לה. אבל אם הוא יעשה חשבון, יבדוק שעל פי רוב זה לא מה שייתן לה את הכוח, זה לא מה שהיא צריכה באמת. מה שהיא צריכה באמת זה תחושה של יש לי בעל והוא החבר הכי טוב שלי. תן לה מה שהיא באמת צריכה. אבל אנשים על פי רוב, על פי טבעם, אין להם גמילות חסדים בגלל שהם נותנים מה שבא להם לתת. ולנוסף לכך אומר הרב וולבה, בעלי שור, שאפילו אם הצגת את מה שהאדם השני צריך, אתה צריך לדאוג לתת לו את זה בצורה מאוד מכובדת. מאוד שהוא לא ירגיש שהוא כאילו נזקק. מאיך אתה עכשיו נותן לבן אדם את התחושה הטובה בלי לתת לו להרגיש כאילו עזרתי לך? אם הבאת לו את ההרגשה של עזרתי לך, יכול להיות שאיבדת את את הזכות של המצווה. לכן כתוב בחז"ל שאדם שנותן לחבר שהוא בא לחבר, יש סיפורים על כמה צדיקים שהיו באים לאנשים, אומרים להם תשמעו. היה אחד, אני, שהיה גר בירושלים, והרב כל הזמן היה אומר לו, בוא, אני צריך שתעבוד, תעשה לי ככה בבית, והוא משלם לו סכומים, בכלל, האדם הזה לא הבין למה הרב משלם לו ככה. ותמיד הרב היה אומר לו, אני חייב לך כסף, אני חייב על העבודה שעשית. והאדם הזה בקושי, הוא בא לרב, מכילה הרב, מה עשיתי? הוא אומר, לא, אתה זוכר, פעם באת, עשית ככה וזה, הוא אומר לו, זה עבודה של 10 דולר. הוא אומר, לא, אני $100. כל הזמן אני נותן לו עבודות בשביל להביא לו כסף. למה? בגלל שהוא יודע, האדם הזה צריך כסף. לפני החגים וזה, אבל הוא עושה את זה בכבוד, הוא נותן לו להרגיש טוב עם זה. נותן לו להרגיש שכאילו מגיע לך הכסף הזה. אז זה חסד אמיתי, זה לא רק לבדוק מה האדם השני צריך באמת, זה גם לתת בצורה שאתה לא נותן לו להרגיש נזקף. תדעו לכם, הרבה פעמים אנשים צריכים קצת כבוד, צריכים קצת יחס, צריכים להרגיש שהם חשובים. אז מה, על פי רוב מה אנחנו עושים? נותנים לו מוסר. פעמים אומרים לו שיחד כזה, תשמע, צריך לעבוד על עצמך, אתה לא... אתה רוצה להיות חבר אמיתי, אתה רוצה להיות גמילות חסדים, אל תעשה את זה. תבוא, תגיד לו, אני רוצה להתייעץ איתך. מה עשית? לא צריך להתייעץ איתו. שאלת אותו שאלה, אתה לא העלית אותו. הדעה שלך חשובה בשביל, אני רוצה להתייעץ איתך לזה משהו. אתה בא, אתה שואל אותו את השאלה הזאת, עשית איתו חסד עצום. פתאום הוא מרגיש חשוב, אתה נותן לו תחושה, מה, באמת נראה לך ככה וזה, אתה מדבר איתו הלוך חזור. עשית איתו חסד עצום, והוא מרגיש מה? שהוא עשה איתך חסד. וזה דוגמה של גמילות חסדים, כשאתה יודע מה צריך, אתה מחשבן איך לתת לו את זה בצורה שלא להפחית אותו. אז זה השלושה עמודים שעליהם עומד העולם. יש לנו פה, במשנה השלישית, המחקילה שאני קצת מתקדם, יש פה הרבה סיפורים יפים, אבל אני הייתי רוצה לתפוס קצת. אנטיגנוס איש סוחו קיבל משימון הצדיק, הוא היה אומר, אל תהיו כעבדים משמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא יהיו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס, והיא מורה שמיים עליכם. כמו שהרבה התבלבלו מהדבר הזה. בגלל שמה כתוב פה? כתוב שאדם צריך שהוא עובד את בורא עולם, שהוא מתקדם בעבודה רוחנית שלו, לא לחפש פרס, אלא לעשות את הכל לשם שמיים. עכשיו, באמת שהוא לימד את זה, אנטיגנוס, זה היה לו תלמיד אחד, שהוא כפר. הוא אמר, מה? לא רוצה לקבל, הוא חשב שלא מקבלים שכר על מצוות, והוא לא הבין אותו, הוא לא ירד לסוף דעתו. רוצה לספר לכם סיפור, תגידו לי אם זה מסתדר עם מה שכתוב פה. אתם מכירים את הסיפור עם ריש לקיש. כתוב שריש לקיש, הוא היה עבריין רציני לצורך העניין, הוא היה אדם שהיו רואים אותו ברחוב, חוצים לצד השני, ראש השודדים, ויום אחד ראה אישה יפה, בתוך הנער, קפץ לתוך המים, מסתבר שזה גבר, זה היה רבי יוחנן, אז מזרע יוסף. אז הוא אמר רבי יוחנן, אני יודע למה קפצת, דע לך שאם אתה רוצה להיות חברותא שלי, יש לי אחות יותר יפה ממני ותתחתן איתה. וריש לקיש קיבל את זה, חזר בתשובה שלמה, הפך להיות אחד מגדולי המוראים, וכמעט, הסתכלו כמעט כל דף בש"ס מוזכר ריש לקיש, רבי יוחנן ריש לקיש. הוא הגיע לדרגה של הרבו רבי יוחנן כמעט. לכאורה,
למה הוא חזר בתשובה? ציעו לו אישה יפה, שאולי אחד מהנשים הכי יפות בהיסטוריה. זה לשמה או לא לשמה? פה כתוב, היו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. לקבל פרס, לקבל, להתחתן עם אישה יפה. אז לכאורה זה קצת קשה. אבל הנפש החי מסביר את זה. הוא מסביר שכתוב בחז"ל, לעולם, כן, יעבוד אדם שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה יבוא לשמה. מה זה אומר? דעו לכם, איפה שכתוב את המילה לעולם, בדיוק, אבל נסביר את זה קצת יותר עמוק עוד רגע. איפה שכתוב בחז"ל את המילה לעולם, זה אומר שזה הדרך. אל תטעה ותחשוב שיש דרך אחרת. לעולם, אם אתה רוצה להתקדם בעבודה רוחנית שלך, תתחיל לא לשמה. כן, אבל לא לשמה. דווקא תקפל, אבל מה? אומר הרב חיים מוילוז'ין, שאתה רוצה להגיע לדרגת לשמה. כי יש הבדל לבן אדם שאומר, תשמע, אני עובד את הקדוש ברוך הוא בגלל שאני רוצה שייתן לי פרנסה, ישמור אותי, את המשפחה שלי, זהו. אדם כזה, אין בעיה, מצוין, טוב מאוד עשית. אבל מה? תגיד, אבל אני הייתי יום אחד רוצה להגיע לדרגה שאני עובד את הקדוש ברוך הוא בגלל שאני אוהב אותו. הלוואי שאני אגיע לדרגה הזאת. אדם כזה הוא בדרך הכי ישרה שיכולה להיות. אפילו שהוא מתחיל לא לשמוע, אפילו בשביל אישה, אפילו בשביל פרנסה, אפילו בשביל שמירה. אבל הוא אומר, יום אחד אני אגיע לדרגה יותר גבוהה. וזה בדיוק הנקודה. כלומר, המטרה הסופית, אתה צריך לשאוף להגיע למצב שאתה מגיע ללשמה. אתה צריך להתחיל לא לשמה ולשאוף להגיע לשמה. והיא מורה שמיים עליכם. אומר פה הרב, שהיא מורה שמיים עליכם, פירש רבנו עובדיה, שאף על פי שאתה עובד את השם מאהבה, האדם אומר לך, אני אוהב את השם, אני עובד את השם מאהבה, עבוד אותו גם מהירה. שהעובד מאהבה הוא זריז במצוות עשה, והעובר עד מהירה נזהר מלעבור על מצוות לא תעשה. כן, אז זה כתוב בירושלמי מסכת סוטה, נאמר, ואהבת את השם אלוקיך, ונאמר, את השם אלוקיך תירא. עשה מאהבה ועשה מהירה. זה לא מספיק, אם אדם אומר לך, שמע, אני עובד את השם רק מאהבה, אדע לך שהוא חסר. חייב אדם להשיג גם מבחינת יראת שמיים. בגלל שצריך לדעת, כל המוסר וכל היראה, זה לא כנגדך. זה כנגד מי? היצר שבך. אתה צריך כלי נשק ללחם בו. היצר שבאדם מתגבר עליו בכל יום, מבקש להמיתו. היצר הרע רוצה כל כך שאדם לא יתקדם. אז כשאתה מקבל איזה מוסר חזק, איזה משהו, אתה אומר, שמע, חזק וברוך, אתה שם את זה בתוך החגורה שלך. עוד גרנייד, עוד איזה, לא יודע, לא יודע איזה אקדח מרצי. קח את זה. כל מוסר, כל נקודת יראה, זה צריך להיות כלי שפעם באה שהיצר הרע יגיד לך, לא, אל תקום, לא, תסתכל על זה. דברים כאלו, אז אתה עוצר אותו מיד, יש לך איזה משפט, איזה יראה שלמדת מתוך הספר, שמע, אני יודע שמי שמסתכל על אישה, הנשמה שלו, נתחבר אליה, אני צריך אחר כך שנה לתקן את זה, תעשה לי טובה. לא רוצה להסתבך, רוצה להישאר נקי. כל מיני דברים קטנים כאלו עוזרים לאדם. עוזרים לאדם להתגבר, וזה דברים מתיים. לכן אדם צריך לשאוף גם לאהבה וגם ליראה. אז זה מה שסיים, והם מורה שמיים עליכם. אפילו שהוא התחיל ואמר לעבוד את בורא העולם, לא לקבל פרש, זה מאהבה, עדיין שיהיה לאדם מבחינת יראת שמיים. יוסי בן יועזר, איש צרדה, ויוסי בן יוחנן, איש ירושלים, קיבלו מהם, אנחנו במשנה הרביעית עכשיו. יוסי בן יועזר, איש צרה, אומר, יהיה ביתך בית ועד לחכמים. והם התאבק באפר רגליהם, והווה שותה בצמא את דבריהם. אז הם היו לפני התנאים עדיין, ואמרו, כל דבר שיש לך, תהפוך את זה למקום קדוש. יש לך בית, תהפוך את זה לבית ועד לחכמים. דיינו לומר, תנסה להביא צדיקים לבית שלך, תביא תורה לבית שלך, תביא, באמת לכן, ברוך השם יאמר לזכותם של הרבה מהאנשים פה באזור, הרבה אנשים עברו לבית, עשו חנוכת הבית. מיד, להכניס דברי תורה לתוך הבית. שבאים עשרה, אומרים קדיש, עושים תפילת ערבית, עושים שיעור. באמת, מהזמן שהגעתי לפה, מלא אנשים שלא ציפיתי עשו חנוכת הבית. וזה בדיוק מה שאומר, שהבית שלך יהיה מקום של קדושה. תכניס בו כמה שיותר קדושה, ואז יש פה פשט, והביא מתאבק באפר רגליהם. כלומר, לגבי ה... בוא נגיד ככה. אני אצא מהמשנה לרגע, אני אגיד לכם מניסיון מה שראיתי. אלו שהתעלו הכי הרבה במסע רוחנית, זה אלו היותר ערך שיש לאדם לגדולי ישראל. זהו, פה זה מתחיל ופה זה מסתיים. אלו שיש להם יותר ערך,
לגדולי ישראל, הגיעו לדרגות. הגיעו והמשיכו לעלות. אלו ש... בסדר, הרב אמר ככה, וזה, הרב קניבסקי אמר ככה, להבדיל, הרב זמיר אמר ככה, טוב, ככה הם אומרים, אז בסדר, אז זה אומר שאין להם איך הוא ככה. אומר הרב, זה קשה להבנה, אבל זה פרקי אבות, זה לפני התנאים, זה אנשים מרוח הקודש, והווה מתאבק באפר רגליהם. זאת אומרת, בחינה של כל כך, והווה שותה בצמא את דבריהם. כלומר, שאתה בא לשיעור תורה, שאתה בא לשיעור תורה, אז הוא בא לשיעור תורה, אבל הוא גם כאן בא לבדוק בטסטקס, לבדוק אימיילים, לבדוק דברים. הוא לא בא צמא. הוא לא בא צמא, הוא בא שבע, כאילו בא כזה, טוב, יאללה, בואו נעשה את השיעור. אומר יוסי בן יועזר, והווה שותה בצמא את דבריהם. צריך לבוא צמא, אדם שהוא צמא, עכשיו מביאים לו בקבוק מים, אחרי שהוא לא שתה כל היום, ביום חם, וזה מים קרים, אז הוא שותה, הוא נהנה את זה, הוא הכל נספג בו. אומר שככה גם בדברי התורה, שזה יהיה בחינה כזו. אני, שוב פעם, אני אומר, יש מלא מעשיות פה, אבל ברוך השם אנחנו רוצים להספיק, אנחנו רוצים, יש פה כל כך הרבה חוכמה, אז אני אגע נקודות, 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 כל אחד ייקח את זה למקומו. יוסי בן יוחנן, איש ירושלים, אומר, יהיה ביתך פתוח לרווחה, יהיו עניים בני ביתך, אל תרבה שיחה עם האישה. באשתו אמרו, קל וחומר באשת חברו. מכאן אמרו חכמים, כל מרבה שיחה עם האישה גורם רעה לעצמו, הוא ביטל מדברי תורה, בסופו יורש גיהנום. אז נסביר את זה עוד רגע. קודם כל דבר דבר. אחרי שדיברנו על זה שהבית שלך צריך להיות מקום של תורה, יוסי בן יוחנן אומר, תהפוך את הבית שלך גם מקום של חסד. בית פתוח לרווחה. אנשים באים, יושבים, אוכלים, מברכים, מתחזקים, יש עניים, אין להם מקום לאכול, אלא בואו תשבו תאכל. אתה מכניס, אתה הופך את הבית שלך למקום, לפשוט מקום, יש אנשים כאלו שהבית שלהם זה גם סוג של מטבח, אנשים באים וזה, וגם מקום של שיעורים. הבית שלהם זה מקום כמו קודש קודשים. זה מה שבעצם המשיכו מהמשנה הקודמת. ואז הוא ממשיך, אל תרבה שיחה עם האישה. אל תרבה שיחה עם האישה, אומר, באשתו אמרו. קל בחומר באשת חברו. לפעמים יש אנשים, יש להם הנהגה מאוד מוזרה. מתחיל לדבר איתך שעה שיחה עם אשתו של החבר שלו. אחרי זה אומרים לאדם עצמו לא לרבות שיחה עם האישה. אתה מרבה שיחה עם איזה... אז הוא מדבר עם אשתה אחרת, יש את אישה, זה לא הנהגה נכונה. למעט דרך ארץ, נעימות. הכל טוב ויפה, אבל להרבות בשיחה וזה, דרך לדבר עם מישהו שיותר זה, לצורך העניין זה, למה? יש בזה כמה עניינים. אנחנו ניכנס לרובד הפשטני, בגלל ששוב פעם שנו... למה לא עם אשתך? אשתך. אז יש דעה רווחת שמדובר על אישה שהיא נידה, בשעת נידה. כלומר, בשעה שהאישה נידה, יש בזה כמה רובדים, אני לא יודע עד כמה עמוק נלך, אבל פשט הדברים שאתה לא בשעה, יש הרחקות. מי שעשה הדרכה לפני החתונה יודע שבשעה שהאישה נידה, בערך 11 יום בחודש, אז יש הרחקות, יש מלא הרחקות. לא רק בעניין, לא עניין זה, עניין של בעיקרון, נידה זה טומאה חמורה. נידה זה טומאה חמורה. יש באמת עשו חקירות ודברים שאישה שהיא בשעת נידתה, היא מסתכלת על הציץ וזה פוגע. יש באמת, בזוהר זה כתוב, הרבה מקומות כתוב שהטומאה הזאת זה מקרין חוצה. אבל זה רובד עמוק מדי אולי בשבילנו, אנחנו נתעסק בפשט. אחד מהעריות, האיסורים הכי חמורים, זה אדם שבעל נידה, זה כמו בעל אשת איש. מאוד מאוד חמור, הבעל נידה. אז לכן אמרו, תשים גבולות, בשעה שאשתך אסורה, יש הרחקות, אפילו אסור באמת, יש כל מיני הלכות, אסור... לא, ודאי שאסור לישון למיטה אחת בשעה שאישה נידה, אסור הרבה, יאמר לזכותו גם, אני יודע, הרבה אנשים פה יש להם איזה מיטה ככה, ספה, הם יושנים בצד, נותנים לאישה את המיטה, יש אלו שקונים מיטות שמתפרדות בתקופה הזאת, ויש עוד כל מיני דברים, אבל העניין של ההרחקות, זה בעצם, זה ההסבר של באשתו, אמרו. יש הסבר אחר שכאילו, שהוא גם מזכיר אותו, לפעמים אדם בא לאשתו, התחיל לספר לה על דברים בינו לבין אחרים. וזה פגע בי, וזה ככה, ככה כוח, כן, זה היה סוף של כוח, הוא התחיל לדבר עם אשתו על משה רבנו, מה, הוא מחלק תפקידים לכולם, למשפחה שלו, מה זה פרוטקציה, היא גרמה לו מוות. עליה נאמר, אישה בעיני אישה הורסת. יש, היה גם שם את און בן פלד, שאשתו עשתה ההפך, היא הרחיקה את האנשים, אמרו לו, תעזבו את בעלי, הוא ישן עכשיו, אבל יש, כן, יש,
יש חוכמת בנ... נכון, יש חוכמת נשים בתא ביתה, יש הרבה פסוקים שמלמדים שתלוי בסוג אישה. אם אדם בא לאשתו, הוא מספר לה על מה שמישהו עשה לו, הוא מסתכל על זה, הוא פורק לה, היא עכשיו זורקת עוד, עוד, על עוד אש והאש הזה, ואז הוא בא וזה גורם לה הרבה מחלוקות ולשון הרע ושורף בתים ככה. אז לכן זה אחד מההסברים. ובאמת, ההנהגה הנכונה, זה מה שבינך לבין אחרים, אל תספר לאשתך על דברים כאלו, גם כן לא להפחית את הערך שלך בעיני אחרים, בעיני אשתך. אשתך צריכה להיות רק בתור מלך, אתה צריך להגיד לה על דברים שהיו. בנוסף לכך, אני יודע שהרבה אנשים טוענים טענה, ולא יודע מה המקור של זה, שאני צריך להיות הכי שקוף בעולם עם אשתי, להגיד לה הכל וזה, זה לא הנהגה נכונה. זה בוודאי לא הנהגה נכונה, רואים את זה בתורה ימין ושמאל, שאדם צריך להיות שקול. איך אומרים כל הזמן, אני הכי דוגרי שבעולם. מי אמר לך? מי אמר לך שזה נכון? על פי מה אתה, זה הרגשות שלי? לא, אדרבה. אדם צריך להיות חכם בביתו. יש דברים שאדרבה, עדיף לא להגיד. יש סיפור מפורסם, לא יודע, יכול להיות שסיפרתי את זה, שמעתי, הרב זרים סיפר את הסיפור הזה כמה פעמים, על שתי שכנים, שאחד מהם התחברו, משפחות התחברו והכל, אחד מהם היה לו איזה בעיה עם המשכנתא שלו, אז הוא ביקש שהשכן יעשה לו קורסיין. הוא הלך, עשה לו קורסיין, לא סיפר לאשתו מכל זה, ועבר כמה חודשים, אותו בן אדם יצא מהמדינה. עזב את הארץ, הלך למדינה אחרת, ותבעו אותו על איזה סכום גדול של כסף. אז אשתו ראתה שהוא קצת עצוב, מה קרה, זה... אמר לו, לא, בזמן האחרון, בזמן הקרוב נצטרך לצמצם. הסביר לה שהיה איזה משהו, לא פירט לה יותר מדי, והיא דחפה אותו, מה, מי עשה לנו דבר כזה? לא סיפר לה. טוב, סופר שאחרי כמה חודשים, היא היה לאחותה חתונה חוץ לארץ, היא ביקשה מבעלה רשות ללכת לחתונה, הוא אמר לה, אין לנו כסף עכשיו, שכולנו נלך, אבל את תלכי. היא הלכה לחתונה, טסה לארצות הברית, ובחתונה היא רואה את השכנה שלה, יושבת עם בעלה, אלו שלקחו את הכסף וברחו. שכאילו לקחו את הקורסיין ובחו. עכשיו היא לא יודעת מהסיפור הזה, אז היא יושבת לאדם, מביאה לעצמה אוכל, מביאה לה אוכל, מדברות, שמחות וזה, הכל כרגיל, מחבקת אותה. האישה הזאת עזבה את האירוע, כן, אשתו של אותו בן אדם, היא אמרה, אני לא אכפת לי מה, אנחנו מחזרים להם את הכסף. לא אכפת לי מה, כך עכשיו, כל מחזרים להם את הכסף. איזה מידות, אפילו שעשינו להם את זה, איך היא התנהגה, ראית איך היא התנהגה אלינו? אם בעלה היה אומר לה, מה היה קורה? הם עושים את הכסף. סיפור אחד, יש אלפי סיפורים ככה. גם אדם צריך לדעת בתוך ביתו. לא צריך כל דבר, הבית, שיחה בין הגבר, לא צריך כל דבר לפטפט על אנשים, הוא ככה, זה ככה, זה ככה. אדרבה, יש מספיק דברים שאפשר לדבר עליהם, לא צריך לדבר על אחרים. אז זה אחד מההסברים לגבי להרבות שיחה עם האישה. משנה הבאה, משנה ו', ברוך השם מתקדמים מהר. יהושע בן פרחיה ונתי ארבלי קיבלו מהם, יהושע בן פרחיה אומר, עשה לך רב, קנה לך חבר, הווה דן את כל האדם לקו זכות. אז זה בעצם, דיברנו על זה אולי שנה שעברה, רובדים במציאות של האדם. רב זה כאילו האדם שאתה מקבל ממנו, החבר זה אלו שסביבך, והווה דן את כל האדם לקו זכות, זה איך שאתה מתייחס לשאר אנשים בעולם, אנשים שאליו דווקא בסרקל שלך לצורך העניין. אז זה... העניין הזה הוא מטפל בהרבה הרבה רובדים בסוף של סקר של האדם. קודם כל, חייב לכל אדם שיהיה לו רב, לפני הכל. יהיה לו מדריך. אדם שעשה אותו רב. עכשיו, לנושא הזה זה נושא מורכב. בגלל שלעשות לעצמך רב, זה בעצם לתת לבן אדם הזה כוח רוחני, שהוא כביכול, הרי כתוב בה, נראה עוד כמה רגעים, שהרב הוא רק בסך הכל מעביר לך מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שיגיע לך. הרב אין לו כוחות משל עצמו כביכול, הרב בעצם מעביר את מה שהקדוש ברוך הוא נותן לו. זה זכות אבותן מסיעתן, הזכות של האבות שאדם שעומד ממולך, הוא נותן לרב את הכוח להעביר את המסר. זה עשה לך רב. עכשיו לגבי עשיית רב, אז זה, אני זוכר שבזמנו, כשהגעתי לארץ, לישיבה של הרב זמיר, אז היה לי רק רב אחד. הרב זמיר, אמרתי, הרב זמיר, אני יודע שהדרך שלו היא ישרה, ככה, אני לא זז מהדרך שלו, ומלא רבנים היו בישיבה, ברוך השם, כל אחד ממש תמיד חכם, אנשים שהנהגות טובות, אבל אמרתי, אני לא יודע, לא סומך על כל אחד, סומך על הרב זמיר. ואז הבנתי שזה טעות. למה זה טעות? הרב זמיר, ברוך השם, זה אולי לדברים גדולים, אבל לא יכול ללכת לכל רגע לרב. עשה לך רב, זה צריך להיות גם מישהו שאתה יכול להיות בקשר איתו, שאתה יכול לדון איתו,
בדברים. אתה יכול, מתי שאתה צריך שלך איזו שאלה, אתה יכול להתקשר הרב וצריך לדבר על נושא מסוים. ואדרבה, ולמדתי את זה, ואני יכול להגיד לכם שכמעט כל רב בישיבה היה אחד מהרבנים שלי. וראיתי, אני יכול להגיד לכם שזו הייתה תקופה הכי יפה, שלמדתי איך להתייעץ, להוריד את הראש, את הרב הזה, הרב מה אתה אומר על כך וכך, והרב מה אתה אומר על כך וכך, ואתה מקבל מהרב, וזה בעצם ההמשך, קנה לך חבר. אחרתם אותו שאלה לבני המשך. לא כדאי, בשביל לא להתבלבל, תלוי, יש דברים, עדיף לא ללכת עם כמה רבנים, שאתה, זה מראה לקדוש ברוך הוא שאתה מחפש, אבל אם אתה עושה את זה בשביל לקבל עצה, כלומר, אתה לא מחפש פסק, אתה מחפש הסתכלות, השקפה. אז אתה מדבר עם רב אחד, נתן לך עצה, נתן לך תמונה, ואחרי זה אתה רוצה לקבל עוד תבונה מרב אחר, הסתכלות שלו, זה בסדר, כתוב באמת פה במפרשים. אם אתה נותן למישהו, אם אתה בוחר, בזה שאתה בוחר כבר רב, אז כאילו, אז השם נותן לו כוח לספר לך את מה שאתה באמת צריך לשמוע. כן. מה אתה הולך עכשיו שם על הבתים? אז אנחנו נדבר על זה. אתה אומר, טוב, אני חושב ש... הנה, אני אקריא לכם. כתוב בגמרא, מסכת עבודה זרה דף י"ט, אמרו שללמוד לימוד ההלכה עדיף ללמוד מרב אחד, ולא מכמה רבנים. שרב אחד גורס בלשון הזה, והרב שני בלשון אחר, וישתבש גרסאות. אבל ללמוד סברה, פלפול, אדרבה, לומד מרב אחד, אינו רואה סימן ברכה בתלמודו. אז פה הם לא מדברים על לגבי עצה, מדברים על לגבי לימוד תורה. אתה יכול ללמוד מכמה רבנים. אדרבה, טוב ללמוד כמה רבנים, אתה מוסיף לקח, אתה מקבל סגנון אחר וסגנון הזה, ואתה מוסיף הרבה לקח, אבל לגבי פסק הלכה אתה צודק בן. תודה על התיקון הזה, באמת זה נכון. וגם ככה מסבירים שזה קנה לך חבר. שהרב, אם יש לך רב שהוא באמת אכפת לו ממך, הוא החבר הכי טוב שלך גם כן. אבל גם בעניין קנה לך חבר, יש עוד פשט, שבעצם הפשט הזה אומר שאם יש לך חבר שאתה יודע שהוא חבר טוב, אתה יודע, הבן אדם הזה הוא אדם שיעזור לי להתעלות, הוא אדם שאכפת לו, הוא חבר שכדאי שיהיה איתו בקשר, אומר הרב, אפילו תקנה איתו בכסף. אפילו אם זה אומר שעכשיו אתה צריך להשקיע בשביל הקשר, לפעמים אתה לא בקלות משיג קשר עם מישהו. אומר לך הרב, אם זה בן אדם שהוא חבר טוב, קנה אותו אפילו. זה לכאורה סותר את הגישה שלנו, אנחנו היינו חושבים, חבר טוב, למה צריך לקנות אותו? אומר המשנה, אם הוא חבר טוב, כדאי לך אפילו לקנות אותו, ובאמת אני זוכר שהייתי בישיבה, בחורי ישיבה, על פי רוב, אולי לא בישיבה של הרב זמיר, אבל אין להם כל כך הרבה כסף להוצאות וכו'. הם לומדים תורה יום בלילה, לא עובדים עד שהם מתחתנים, אז ברוך השם מתפרנסים בכבוד, אבל בנחת. והיה איזה חבר אחד שהוא קנה מתנה מאוד יפה, מאוד מאוד יפה לחבר שהתחתן. אז סתם שאלתי אותו, למה? הוא אמר, קנה לך חבר. זה הולך להיות חבר שלי להרבה זמן. והוא באמת אמר לו, לכן אני קניתי לו מתנה יפה, ולא הראתי לסוף דעתו עדיין, אבל עם הזמן הבנתי שזה מה שחז"ל אומרים, שאדרבה, להביא לחבר טוב מתנה, לחזק את הקשר, זה מצווה גדולה. ואל תפחד מזה. אם אתה יודע שמישהו חבר טוב, תדבק בו, אנחנו נראה עוד כמה משניות, התרחק משכן רע. תקרב לשכן טוב, יתרחק משכן רע. ואבדן את כל האדם לקו זכות. נספר לכם סיפור קצר, אנחנו לקראת סיום השיעור. אבדן את כל האדם לקו זכות, אז ההסבר לכך, זה לא לעקם את השכל. פעם שאלתי את הרב זמיר, אמרתי לו, הרב, אני רואה איזה מישהו וזה. איך אני יכול לדון אותו לקו זכות? אני רואה שהוא עקום. אומר לי, הרב, זה לא מה שהקדוש ברוך הוא מצווה לך להגיד שהעקמימות שלו זה יושר. אלא מה? הבדן את כל האדם לקו זכות, תעשה זום אאוט. תבין מה הוא עבר, ומה... כל האדם, תסתכל על כל כולו, ואז תנסה לקבל תמונה למה הוא ככה בעצם, ותראה את הטוב שבו. ובאמת, אני יכול להגיד לכם שהיינו בישיבה, היה לנו... כמה אנשים היינו בחדר אחד, כמה אנשים, ובעצם היה לנו איזה מדף שכל אחד שם את הדברים שלו, וזה כאילו כל מי שרוצה ייקח. והיה מישהו אחד שהיה שם שם דברים, אבל לא נותן לאף אחד לגעת. סתם, אז כל אחד כזה הרגיש שזה מוזר, כאילו כולנו בחדר, כולנו עושים במדף וזה, ואחד הזה הוא תמיד ככה כותב, שם על המדף, כותב פרטי. אז זה קצת הפריע. לקראת סוף התקופה שלי בישיבה, הוא הזמין אותנו לשבת אליו הביתה. כתב פרטי, לא לגעת. כן, כאילו היה לנו מדף שכולם שמים שם דברים, במבה, לא יודע מה. משותף, תקחו, בכיף. אז הוא היה שם שם דברים, כותב על זה פרטי. לקראת סוף התקופה בישיבה,
הוא הזמין אותנו לשבת כמה חבר'ה אליו הביתה, והוא דיבר בסעודה שלישית. הוא אמר, תדעו לכם. ממש רגש אותי שהוא אמר את זה. הוא אמר, אני כל כך מודה לקדוש ברוך הוא שאני יכול להזמין אורחים לשבת, ויש פה בשולחן שפע. מה היה בשולחן? במבה, ביסלי, צ'יפסים וזה. הוא אמר, יש שפע, והוא אמר, הוא היה חי עם אח שלו, ואימא וזה, והוא אמר, שכאילו, היה תקופה שזה לא היה ככה, בקיצור. שלא היה לנו יכול לעשות דבר כזה. וזה היה ממש מכה גדולה בשביל, אמרתי, איך אני בכלל חשבתי דברים על הבן אדם הזה? לא באמת חשבתי, אבל אתה לא יודע את התמונה, אתה לא יודע, הילד הזה גדל בקשיים, הוא גדל...